שלום וברוכים הבאים לבנייה עם עומר וכפיר. כפיר, תגיד שלום. היי, אני עומר. כפיר, היי. ואל תשכח את האח שלי. הנה, מנשה 100. אל תדאגו, לא קוראים לו ככה. קוראים לו איתי. הוא אוהב את השם הזה, אין לי שם אצל למה. היה לי כלב בסינגל פליי. בסינגל פליי. סינגל פליי. איזה ילגות איתי. היי שיפנר. עומר, תסדר פה את הדברים עם הגלוסטון. איפה? אנחנו עושים פה... כאילו תעשה ביום ככה על כזה. הכל. איפה? תראה מה אני עושה, תעשה ככה על הכל בוורד אדיט. איפה אתה? טיפי, כפיר. אוקיי, סבבה. תן לי. בוא נראה. גלוסטון, סבבה. עד איפה? עד זה הסיום פה? עד לסיום של הביום הזה. כן. כפיר, זה טוב? אני שנייה מסתכל. אוקיי, כן. בוא נעשה גם ביום של ג'ונגל. תעשה כזה גם בביום של המדבר ככה עם הגלוסטון. אני מהר את כל הביומים. כפיר, מחר בבוקר מקליטים גם. סבבה? כן. סבבה. אם אני עושה... זה אחד הפרקור הקלים בעולם, אני אומר לך. איפה? פה עם הנדר. שים כאן, עכשיו קופצים. עכשיו רואים שאני גרוע בפרקור. למרות שזה צפוף. אבל מה הקטע? אם אני הולך לכאן... כן, אבל כל הרעיון זה שזה מלכודת. תסתכל. ואז אתה אתה עוד פעם קופץ, עולה. ואז כשאתה עולה לפה, תראה לאיפה קופצים. קופצים להכי בפינה, אבל תזהר לא ליפול. מהמים זה כאילו אחרי הלבה אמור לנקות אותך, אבל אתה תיפול כמעט תמיד. בוא נעשה משהו כאילו שזה אחד ה... בוא נעשה ככה כאילו, ואז כאילו אמורים לקפוץ לזה, ואז כאילו מלכודת להחליק ללבה. לא, אבל אם אתה מחליק זה דווקא די טוב. לא, ואז אתה מחליק ללבה ואתה מת. טוב, תסתכל מה יש פה. רעיון. כזה גרוע. תעשה לי טיפי. שנייה, איפה מה שעשיתי פה? הנה. הנה, אתה פה. אתה בלתי נראה. זה אני. זה אופני פה. הנה ג'וקי ספיידר. יש פה סקלטון שרוכב על ספיידר. סקרין של... נו למה? הנה, תסתכל. למה, צילמת פה בטעות? הנה, לא, מה אתה עושה? הכנסת לפה תרנגולת. יופי. מעניין לי את ה... לא יודע. מעניין לי את האיבר הפרטי. לא, מה בטוח? את הכדורים שלך. שחק כדורים. הוא אומר לך אח שלך כדורים. אחות שלך כדורים.
לי לפחות יש כזאת, אבל כזה, גם לי יש כזאת. יש חיים. בואו, שלא ישעמם לצופים, רוצה נעשה אנגר גיימס, אני מולך. שלושתנו? אומרים survival games. אנגר גיימס, survival גיימס, אין הבדל. עכשיו לא, לא, לא. ניקח סוף, ניקח סוף. כאן פה עושים נפילה למעלה. יפה. אבל אני צריך להבה. אפשר לעשות את הקפיצה הזאת. אם כן, זה פרקור מיותר. יו, כמעט הצלחתי לעשות את הקפיצה הזאת. אי אפשר. כן, אני יודע. אתה יודע שקפוץ פה כדי להגיע לצ'סט, כן? בוא נעשה אזור פרקור. עושים פרקור כדי להגיע לצ'סטים. בוא נעשה. רק שתדעו, אני אתן את הקישור לטקסטורה שאני איתה של איפיקסל. כפיר לא מכיר אותו, אני לא יודע איך אתה לא מכיר אותו. אז נראה כזאת, ככה. ואז שמים פה גולד בלוק. מה זה החיור הזה? ציון. זה בינתיים יהיה פרקור. וואו, אז אם זה אני, אז זה ממש יפה. נכון, בגלל זה אני בונה יפה. כפיר, תשמעים את זה. זה אני. נו, אני יודע. בגלל זה אני בונה יפה. איך אני אוהב לעשות לך גריף לדברים. אז סתם לעצמנו גם ככה. לא. אני יודע שעושים את אם זה אמור להיות פרקור, זה לא פרקור בכלל. אז מה זה? לא, זה לא כאילו נראה כמו פרקור. למה יש פה בלוק? איפה? הפיג עושה את זה. אבל אם הוא תקוע ברצפה, אז הוא לא יכול לעשות את זה. גאון. כי הוא לא התחיל לעשות את זה. אני קצת משנה את הסנסיטיבי הזה, איך שלא אומרים את זה. באמת, זה עופר, מה אמרת שחזיר לא יכול? בוא נראה אותך עושה את זה עם חזיר. עוף מפה חזיר. נסה לעשות את זה עם חזיר. יו! כמעט, זה קשה, תנסה אפילו. אני יורה מפה על הפרה, יאיי. רוצה נעשה קרב על חזירים? גם אני. אתה בכלל בשרת? איפה החזיר שלי? לאיפה אתה הולך, חזירי? הנה, חכה, הנה הוא, אני הולך אליו. אני עומד לידו. האמת היא ממולו. איזה חזיר מכוער. חזיר מטומטם. החזיר שלי מפגר, תראה, הוא לא עושה את זה. כי צריך קודם להראות לו שיש לך אוכל. איפה החזיר לא, שלך? הנה, עכשיו הוא זה. זה עומד להיות מענה, יש! ייי, סיידל. קרב חזירים מוצלח! אתה רואה מה יש לי? עכשיו. החזיר שלי, יו, תראה. יצא. תן לי ללכת, יש סיידל. החזיר שלי יעשה פרקור. בסיידל. כפיר, אתה זוכר? בסיידל. בסיידל. עומר, ראית לאיפה הגעתי?
פלים שוט. עכשיו החברים. אני הייתי צריך לעשות סקרין שוט על זה שראיתי פיג. האמת היא, אני עדיין רואה אותו עוד פעם. הנה, אני עומד ממולו. הפעם הוא כחול. כן? ומחזיק חכם. האמת היא, זה לא חכם, לא יודע מה הוא מחזיק. כן, הוא חכם עם גזר. אני צריך... נו, איך את זה? איך קוראים לזה? לא. איזה ככה זה רצי. עומר איתי לא מצליח לפגוע לי בחזיר. זין. כפיר, אנחנו מחליטים לא לקלל כמו שאתה עושה בכללי. רגע, זהו. מה? אנחנו מצטערים, כפיר רגיל לזה, לקלל את אח שלו, כי זה מגיע לו, האמת היא, אבל הוא כזה באמת. לא. תמוד. כך. סבבה, ופה נבנה איזה מין מקום כזה עם כמה צ'סטים, איזה 3 צ'סטים. מה יש אתה אומר? איפה אתה נכון? מה, נתחיל קצת עם גולד. I can't remember. I am owner! You must give. עומר, זה לא עובד לי להביא לאיתי להיות אדמין והתפוצץ את הקליפר. מה זאת אומרת להביא לו להיות אמין? לא, די. יש חזיר טוב, תרוץ, רץ. מה זאת אומרת להיות אדמין? חזיר מלך. כפיר! והפקטואשן כאילו. כי אז אתה לא תהיה כאילו. כן. זה מה שאני מנסה. אוקיי, בוא נעשה survival games. לא, חכה. אתה יודע, הוא עוד לא מוכן, יש עוד מלא דברים לעשות. לא עשינו את הביום של הג'ונגל, שהוא יהיה פה, האמת היא. איפה שאני חיבוני. פה לא יראו, אבל נשים פה לבה, לא נורא. ככה. נגיד, אם אני עושה, אני יכול להחליק, ואני מת בלבה. מה? מה זה אחר הזה? בוא נעשה אבל ככה גם. ככה שנסתום את זה מלמטה. פה זה ארנה אחת הטובות שבנינו. פעם אחת אנחנו נקליט בה עם החברים. יש לנו עוד כמה חברים, קוראים להם נדב ואיתי. נקליט איתם פה בארנה הזאתי. ארנה אחת הטובות. זאת תהיה, עם שיפורים שלהם גם עם יעבוד. מה יעזור לך איתי? אני יודע. מה? אוי, שיט. חייבתי לסתום כל. פשלה. תמות, פיג. איזה צלף אני. איזה צלף אני בפיגים.
ראית כמה פספסתי? ספיידר. אתה לא תתקרב אני הרבה. לא יכולים להספיק 3 על זה. אני לא יודע למה. ככה אני סבבה. למה אני פשוט לא הייתי שם? איתי, מה? תעזור במשהו, נגיד תיקח שתילי ג'ונגל, תיקח בונמיל, תתחיל לפזר פה פשוט עצים, תתחיל להכין פה עצי ג'ונגל עצים. אני קצת עסוק בלבנות פרקור. עזוב פרקור, כל הביום חשוב פה, זה בביום. אם אתה רוצה, פעם אחת אני אתן לך, אתה תכין את הוור פרקור, למרות שיש, אבל אתה כאילו תשפר אותו. ואני טוב בפרקור. האמת שאני גרוע, אני טוב בלהכין. לא כזה טוב. אני הכי טוב בפרקור. בפרקור ממי? כאילו... בלהכין פרקור. טיפי. פשוט, מה לעשות? תעזור לי, אני מביא לך כך וכך. תתחיל לעזור לי להכין פשוט עצים. עצי ג'ונגל. גדולים? כן, תעשה כאילו 4. וגם מדי פעם סתם, 1. Fear it's now fuck. עפר. עוד מעט אני צריך ללכת. אל תסגור את הסרט. אם אני אכבה את המחשב, אז אני צריך גם לסגור את הסרט. אז אל תכבה. יכול להיות באמת שאני לא אכבה, כי אבא שלי מאוד משהו. זהו, עשיתי מלא דברים. הג'ונגל כאן ענקי, מה שלא רציתי. SG ביום. אני קצת עושה את הג'ונגל יותר ג'ונגל, בסדר? אני רוצה את הג'ונגל יותר ג'ונגל כזה, תראה. תסתכל, אבל גם מדי פעם תשים עץ אלון, כי גם יש עץ אלון בג'ונגל. בסדר. זה נראה כאילו זה... אני עושה פרקור מעץ לעץ. האמת היא אתה תכין אותו, כי אתה אוהב להכין פרקור. בוא נראה... איתי, תתחיל להכין פרקורים מעץ לעץ. מפה אתה רואה איפה אני עשיתי? איפה אני אעשה לך... לא, אני לא רואה איפה אתה. פה.
תתחיל להכין מפה פרקור לעץ הזה, ואז משם לעודד, ולעודד, ככה תמשיך, ומדי פעם תשים צ'סטים, לא בכל עץ. אני אעשה בינתיים את הנקודות. אני צריך קליר, אני צריך סנדסטון ולמה. עומר, מה? אתם עדיין מקליטים? כן. כבר 25 דקות. 27. נפלתי מהפרקור. Fear is now. No longer AFK. אם אני לא טועה, ה-AFK הזה זה בגלל שאתה לא זר. תכתוב AFK ותראה מה יקרה. כפיר, תעזור לי בדזרט, בביום של הדזרט. מה זה ביום של דזרט? דזרט, נו. חול. רגע, שנייה, יכול? מסכן, אתה עכשיו אופק. אתה לא AFK. אתה אופק. לא לאנשים. מה הקשר? AFK. אופס. לא נורא. נשים כל השאר פה סנדסטון. עכשיו אני אשים פה את הלבה. בוא נראה, בוא נראה. עכשיו נגיד אני אכסה את זה בסנדסטון. כנראה צריך לעשות את זה ידנית. אז נראה לי שאנחנו פה נסיים, אז כפיר תגיד ביי. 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 יאללה ביי. תעשו סאבסקרייב, לייק ועוד כמה דברים. תכתבו קומנט אם אתם לא קומנט, תגובות פשוט. אם אתם רוצים שנעשה פה משהו בסרבר או משהו, נגיד נעשה יום ספליף, נגיד כי יש פה ספליף. אז ביי אנשים.